שאת עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה, עוברת למצב טיסה בקטע כניסה, וכל המערכת רגע לפני קריסה. כמה מבקשים עוד כמה שאת עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה, עוברת למצב טיסה בקטע כניסה, וכל המערכת רגע לפני קריסה. זה מה שגרם לי לחזור, איך קוראים למה שלך חבוי בעיניים, אז רגע לפני ששוב מדליקים את האור, בריקוד האחרון אלווה אותך לאן שאת תרצי, החזיקי בי נמרי, כי אם את תעשי, יכול להיות שפה, יכול להיות כאן, נדמה לי חלמתי שרופך